על קסמים של תסמונות סף נמוך. זאת אומרת שאנחנו מדברים על טריגר, כאב, חרדה, עלייה בעוררות, עלייה במתח שרירים, ירידת הסף, אימוביליזציה, משככי כאבים גם עושים עוד יותר, וככה אתה בתוך הלופ. אתה אומר לאנשים את זה, זה כל כך מרגיע אותם, וזה כל כך מארגן אותם. עוד פאזה אחת למי שמתאים לו, אז אני אומר לו, איך, למה לך זה קרה ולשני לא קרה? שנינו היינו במכונית, שנינו עברנו את אותו וויפלש, הילד לא קרה לו כלום, ואני התפרקתי. זהו, האישה לא עובדת, הפסיקה, לא מאמינים לה, והיא בן אדם אחר. אז זה תלוי בכמה נטיות. לא אעמיק בזה, אבל בגדול, מישהו שהוא מאוד מאוד רגיש, מאוד היפנוטבילי, עם חשיבה קטסטרופלית, כן, אדום זה הרבה, עם מוקד שליטה חיצוני ועם תובנה נמוכה, מגיע אליו סטרסור, מה קורה? הוא נכנס ללופ. זה הבן שלי לימד אותי לעשות. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו עושים, אני אתן לו את הקרדיט, את הסיבוב, כן? מה אנחנו רוצים לעשות במרפאה? אנחנו רוצים להפחית את הרגישות. איך מפחיתים הרגישות? מפסיקים משככי כאבים, מגבירים תנועה, יש תרופות שמעלות סף כמו אלטרול, צימבלטה, ליריקה. איך אנחנו מטפלים בקטסטרופיזציה? אתם יודעים, CBT לדוגמה. איך אנחנו מטפלים בתובנה? Psychoeducation. איך אנחנו משפרים את המוקד שליטה? מלמדים אותו טכניקות שידע לשלוט בעצמו. פשוט. וברגע שאנחנו עושים את כל הדברים האלה, זה לא כזה פשוט, סתם אני אומר. הרבה אנשים, אנחנו תקועים עליהם, לא זזה רברס, אני מודה. אבל גם פה, אם הצלחנו, אז לא זזה רברס. בסדר? זהו. ולעומת זאת, אם יש מישהו שהוא קונברסיבי, דיברנו על הכדור השני, על הכדור השלישי, ועכשיו על הכדור הרביעי, על ה-fourth cluster, שזה קונברסיבי, אז אנחנו מדברים על ego states, כן, כל הדברים המאוד יפים שדיבר איתן. יש בך חלק כזה, יש בך חלק כזה, ואפשר לטפל בזה גם כן לפי הראשי תיבות של קומפיס, ואני לא אכנס לדבר הזה. אבל גם כשאתה מדבר דיסוציאטיבית למטופל, אתה לא אומר אתה עושה את זה לעצמך, אלא גם, אני מתחיל בעצמי, אני יש לי הרבה חלקים בנפש, יש לי את ההוא שהוא מורה, הוא שהוא רופא, הוא שהוא אבא, הוא שהוא בן, הוא שהוא נכד, וכל חלק שלי מתנהג אחרת, כן? אם הייתי עכשיו הולך על ארבע ועושה רעשים, הייתם אומרים שאני צריך אשפוז, נכון? שולחים אותי להורי, אבל אם הייתי עושה את זה בבית עם תינוק בן שנה, אז זה סבבה, נכון? זאת אומרת, כל אחד מאיתנו יש לו מצבי אגו שונים בסיטואציות שונות. הבעיה באנשים, לפעמים היא שחלק אחד שמאוד מאוד רוצה, מאוד קרבי, מאוד מסתער, לא מדבר עם אותו חלק שהוא מפחד, שהוא חושש, שהוא לא מתאים לו. ורגע שהם לא מדברים ביניהם, אז נוצר כמובן קונפליקט, כתוצאה מכך נוצר הסימפטום. אז כשהייתי בצבא, בהתחלה כשגיליתי את התסמונת, אז כל מה שהייתי עושה זה רק לשנות את התפקיד, והייתי בהמשך שלחתי לאנשים שמטפלים באגוסטט, ואנשים עוברים תהליכים מדהימים מתוך המצב הזה. אז אני אומר למטופלים שלי, התת מודע זה כמו סוס פראי, אני אלמד אותך לרכב עליו, לשלוט בו, לייצר בו תופעות חיוביות. אחרי כמה זמן ששלחתי מישהו למטפל, הוא חוזר אליי, אומר לי, תגיד לי, זה בסדר אם אני לא רוכב על התת מודע, אלא רק מתחבר אליו? אמרתי לו, וואלה, עשית עבודה טובה. אז מה אנחנו מנסים לעשות? אנחנו מנסים לעשות פייסינג, להיות איתו ולידינג, להביא אותו למקום אחר. אנחנו עושים ריפריימינג של המחלה שלו, לפעמים אנחנו משקפים, מנסים לתת איזשהו נרטיב, איזשהו קוהרנס למצב שלו. אני מדבר בדיבור חיובי, כן? כשאני עושה בטח היפנוזה, אני לא אגיד, אין לך כאב, אלא יש תחושה לא נעימה, ואני נותן לו סוגסטיות לא מילוליות, וסוגסטיות לא מילוליות הן גם שפת הגוף שלי, וגם בדיקות העזר שלי. אני גם יכול לתת להם השלעת בחירה. איזה טיפול מונע אתה רוצה? היפנוזה או אלטרול, או שניהם. שלוש אפשרות נתתי להם, כן? כמובן שלא נתתי להם את האפשרות של לא. ומי שמתעניין בזה יותר, זה המאמר, שהוא מסכם טוב את כל הנושא. וזהו, וזה מה שאנחנו עושים אצלנו במרפאה, זאת המרפאה. עכשיו שימו לב כמה שזה נחמד לעבוד ככה. יש לנו עובד סוציאלית שהיא עזבה ולא קיבלתי מישהו במקום, ומרפאה בעיסוק שהיא ילדה ולא קיבלתי מישהו אחרת, ובעצם זה המאבק שלנו תמיד. זאת אומרת, אנחנו מנסים לייצר איזשהו מהלך, מנסים לעשות ונותנים, אני חושב, רפואה שהיא בסדר,
מזיעים דם רק כדי להחזיק את המינימום הזה. זהו. טוב, הפיליבסטר נגמר, יש תוצאות? יונה.